אני אוהבת את הטלפון שלי. אני אתקשר. כן. אוקיי. אני אניח אותו בסד. אני אכסה אותו שאח שלי לא יראה. אני אשים בסים. טיפול רפואי, אנחנו מצרפים את שלומי כתבנו לפרטים נוספים. אני אקח לה את הטלפון. תמליך. בואו נראה איפה הטלפון שלה. תפסתי. טוב, אמיליה, את יכולה גם לי לעשות גם בגיד כזה, ככה מישהו יהיה. את יכולה לעשות את הטיבול ככה? כן, תודה רבה לך שלומי, אנחנו כמובן איתך לעוד עדכונים, נתניהו מתקים שם כתוצאה מהתאונה הזו. אבל במזל, כפי שאומר שלומי, זה אחד מאלה. זה נגמר אתה רוצה לעזור? אני לא יודעת. בואו נפתח. נטלי, התמונות האלה של גרטה. זה. נראה לי. זה כאלה. היא טוענת שכתבה חג מעליהם באזור נראים. שכבר תמונות ביקורות ברשתות, כאלה שלא אוהבים בתמונות האלה. כן, אז תראי לי איפה זה. החליטה לצאת למשל צד פרובוקציה חדש שלה לכיוון... איפה הטלפון שלי? איפה הוא? אני צריך להוריד את זה. זה בואו נפתור. וזה? אוקיי. אבל איפה הטלפון שלי? אני בשוק. אמא. מה? הטלפון שלי נעלם. חפשי אותו, איפה הוא? בואי. אז יש כן, אז גרטה תכירי, זה משמר החופים של יוון, ונראה שאם ככה ממשיך המשט, אז יהיה לנו... אני אחפש אותו כזה, או זה, או שזה זה. כן, מעניין... הנה הוא, מצאתי אותו. אחר שהפך לוויראלי לא בלתי קשור, כי גם הוא באיזושהי הפלגה של עדן בן זקן. תודה, אמא. הפלגה נוספת שמעוררת לא פחות שערה, אבל דווקא אולי במובן החיובי. עדן בן זקן מחליטה לקדם את המופע הבא שלה באמצעות סרטון שממש שובר את הרשת. בואו נראה במה מדובר. איך הטלפון שלי גילה את העתיד? לא, זה לא העתיד. זה לא יכול להאמין. מחר יהיה קר? אוקיי, הרגלתי את הדברים. כן, זה הקידום שלה, נטלי, תודה. אנחנו מסיימים, נהיה כאן מחר בשעה 3, אחרינו אליהו חנברג, אבל קודם כל אנחנו רוצים לדבר עם אוריה, קשת שלנו, על הסיפור הזה. הבוקר נעצר תושב נצרת. צריך להזין את הפרטים, אנשים מזינים את הפרטים בקישור הזה, הוא בעצם משתמש בקישור ומצליח לפרוץ לתוך חשבונות הבנק שלנו בסכומי עתק, כמו שאמר, 70 מקרים, 260,000 שקלים, הוא קנה בהם לעצמו, וניסה לבצע ניסיונות רבים. מה, בוקר? כבר יש גשם? הטלפון שלי גילה באמת את העתיד. חברות שלי, עכשיו גשם, הטלפון שלי אתמול גילה את העתיד, אימא'לה. שנעקצו עם משפחה שכולה ששולחת לו הודעה לאותו גנב ומצליחה להגיע אליו
ושולחת לו הודעה, עקץ את המשפחה השכולה, גנב את הכסף. אני חייבת מהר להתלבש. עונה להם בקללות, אז כמו שאמרנו הבוקר, המשטרה מגיעה לביתו, עוצרת אותו. זה לא מספיק. איך זה גילה את העתיד? אני בשוק מזה. טלפון שלי חכם, אני אף פעם לא אוותר עליו. דורש להבהיר ובאמת מבקש מהקהל לשים לב, לא לעמוד לקישורים לא מזוהים או לכל מיני אס-אמסים שאנחנו לא מכירים. זו התופעה מספר אחת לאותם עוקצים. מדובר באירוע חמור וקשה, מרכזית, חזרה אלייך, אלי אוכלברג. גם אנחנו עם הסיפור הזה, עם השנאה, את התפיסה הזו של הנוכל ונוכל הזה, אז גם אנחנו נרחיב על העניין. כן, גם אנחנו הגשנו אותו דבר. טוב, שלום, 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 אותו 5, עיקר יומנו, כבר מאחורי בשארית האלה ועוד לפנינו. זה הזמן יחד להתעדכן במה שקרה, מה שקורה, שעוד יקרה. אנחנו כל מה אנחנו צריכים ורוצים לדעת, ואנחנו פותחים בניסוי. אוקיי, שמתי את התיק עליי. ועכשיו אני אקח את המטריה שלי. תמיד אתה כולל בפוקוס של הצורך. אני תדמות כמו שזה. איזה חמוד זה הארנבי. לקראת סוף ההתקפה, מחבל התקרב אליהם, פתח באש מטווח קצר, נמלט. אחרי נוסף מבצע באורח קשה, פונה לבית החולים. אנחנו מדברים על החייל הרביעי, מתחילת השבוע בלבד. בלחימה ברצועת עזה. נרחיב על המצב בעזה, אבל לפני כן נעדכן בעוד אירוע שקורה. כוחות משטרה מטפלים ממש כעת באירוע חפץ חשוד בתחנת הרכבת הקלה נפרדת, מרחב ירקון, זה דרום תל אביב. התחנה פונתה, חבלנים פועלים שם כעת בזירה. 2 שוהים בלתי חוקיים כבר נעצרו. אנחנו נתעדכן. קשר של מעונות יום, דוגמה, לגבי העניין של הגיוס או לא גיוס. למה בדואים יכולים לקבל את כל לא יכול לקבל את הזכויות שלהם? למה? מה הקשר? התערובת הזאת והארגון הזה, זה מראה על שנאה וגם על טיפשות. הליכוד לא מבין, לא יכול להתעשת ולתים. אומייגאד, הבית ספר הזה זה נראה כמו לא יודעת מה. אוקיי, למה עד עכשיו זה היה פתוח? אוקיי, בואו נשים את הבקבוק שלי כאן. את הטלפון גם כאן. כל הדברים. זה אני אשים. ויאללה ביי. בואו נלך. ובסופו של דבר הגיעה מסקנה שמבקשים את שעתנו ולא טובת המדינה בכלל. ולכן צריך לבנות פה את האימון בין הצדדים קודם כל. אני אומר לך, אין אימון בכלל. כן, אני רוצה... אלי, אתה יכול לעשות לי גם את כל המשפחה. בכל זאת, בחושיך הפוליטיים אחדים, ממש בחצי משפט, איך זה הולך להסתיים להערכתך? צריך ללמוד על ההרגש הזה. שיש קיץ וקיץ וקיץ, אז זה מתפוסס. שחם, חם, חם, באנגליה זה מתפוסס, ואי אפשר להגיע. רק תשמע מה קרה היום, הייתי אומר, הזהרות של שר החוץ האיראני, כנגד ארצות הברית, זה הולך למקום לא טוב. אז טוב. והיום צריכים כולנו להתלכד. אז אני חושב זהו, שזה לא הסוף. שהמשטרה הזאת תפרק את עצמה, אומרים, תעשה